Good, good, yeah. Give him in the head, give him. Give him, I want a picture, yeah. תקשיב, חרדים, מרביצים לחרדים בניו יורק. מדהים. מדהים. הוא לקח לו את זה. איזה דבר. טוב מאוד, טוב מאוד. Go home. Bye bye. Good. Good job. איזה דבר. חרדים, חרדים. אחלה גברים שבעולם. לוקחים לחרדים. You are the real Jew. I put in my face.